תעשיית הדשא הסינתטי התפתחה בשנים האחרונות בעקבות מצוקת המים בישראל. עם הביקוש הופיעו מוצרים רבים בשוק וקיים קושי רב להבדיל ביניהם. בסרטון זה ניתן מספר טיפים איך לבצע השוואת מחירים נכונה. קודם כל בדקו האם הדשא הסינתטי שבחרתם מתאים לאופי השימוש והמקום בו הוא מיועד להתקנה. דשא סינתטי מיוצר כיום בשלל דגמים וסוגים המתאימים להתקנה בגינות ביתיות, מגרשי ספורט, שטחים ציבוריים ובכלל כל שימוש הוא מטרה. ככל שהדשא הסינתטי צפוף יותר אז הוא יהיה עמיד יותר בפני שחיקה וישאר זקוף ויפה לאורך זמן. במקומות בהם יש שימוש נרחב, בחרו בדשא סינתטי עם צפיפות גבוהה וההפך. בקשו מהיבואן להציג בפניכם את המפרט הטכני של המוצר, כך תוכלו לבצע השוואה נכונה בין הדגמים השונים בשוק. אימנו מסוגי דשא סינתטי עם סיבים קצרים, מתחת ל-25 מילימטרים. הם נשחקים תוך זמן קצר ואינם עמידים בדריכה. לא מומלץ גם לבחור בדשא סינתטי עם סיבים גבוהים מ-45 מילימטרים, כי הם ישכבו בקלות, דבר שיפגע במראה הדשא ויקנה לו מראה של שטיח. המפעלים המובילים בעולם הצליחו בשנים האחרונות לייצר דשא סינתטי שממש נראה טבעי. אחרי שבחרתם בצפיפות הסיבים הנכונה עבורכם, את הגוונים והמרקם בחרו על פי טעמכם האישי. ההמלצה שלנו היא להתרשם מדשא סינתטי בגינה או בתצוגה של החברה, ורק לאחר שתראו את הדשא מותקן לצד צמחייה טבעית ואביזרים דקורטיביים נוספים, יהיה לכם קל לבצע החלטה נכונה. חשוב לבדוק האם הדשא הסינתטי עבר את כל הליכי הייצור הדרושים. האם יש לו מגן UV, מעקבי בעירה, תקני רעילות, והאם הוא מיוצר במפעלים המחויבים לבקרת איכות בינלאומית. לידיעתכם, היבואנים המובילים אף יציגו לרוב את המסמכים הדרושים באתר החברה. מיטב היצרנים יעניקו אחריות מוצר של 5 שנים לפחות לדגמים האיכותיים. בדקו שבעת הרכישה אתם מקבלים תעודת אחריות מקורית של היבואן הרשמי ולא רק הבטחה בעל פה. דשא סינתטי איכותי ידרוש מכם השקעה כספית ראשונית גבוהה, אך יהיה משתלם מאוד לטווח הארוך. טווח המחירים משתנה על פי כל הפרמטרים שציינו כאן, וזו הסיבה שניתן למצוא גם דשא סינתטי במחיר של 25 שקלים, ודגמים שעולים 200 שקלים ויותר. כשאתם בוחרים דשא סינתטי, אל תתפתו רק למחיר נמוך. מחיר נמוך שווה בסופו של דבר דשא באיכות ירודה וצפיפות סיבים נמוכה. כדאי להשקיע במוצר איכותי שיחזיק מעמד וישמש אתכם לאורך שנים. מידע נוסף, כנסו לאתר הבית שלנו, בכתובת dsh.co.il או חייגו 077-21-531. נשמח לעמוד לשירותכם.